הבאים לטקס האוסקר הירושלמי, טקס המצטיינים של אגף הרווחה. אנחנו מאוד שמחים ומאוד מתרגשים לראות את כולכם פה היום. אני אוהב אתכם ומעריך את עבודתכם יותר מכל העובדים בעירייה. כי אתם עובדים מכל הלב ומכל הנשמה כדי לתת שירות לתושבות ותושבי ירושלים שנמצאים במצוקה. אני גאה שאגף הרווחה עוסק כל הזמן בעזרה לזולת ובקירוב לבבות ובסיוע לכל אדם בלי הבדל דת, גזע, מין, מעמד כלכלי או דעות. אין עליכם, אתם אנשים מקשיבים, חומלים ורואים את המחוברות של החברה, המשפחה והקהילה כערך גדול ביותר. והאוסקר הירושלמי הולך אני מקבל טלפונים ממנכ"לים וראשי ערים בכל מדינת ישראל. מה עשיתם? כיצד עשיתם? בכל תחומי החיים בעיר ירושלים, ועל כך תודה רבה. שלא ייפגעו הל"ו צדיקים שמציינים אותם היום. מבחינתי כל מי שעובד ברווחה הוא צדיק.